שלום רב, שמי רונן בנדל, עורך דין רונן בנדל. לצורך ההקלטה, עיינתי בתיקים שהצגתי בעבר. חשבתי שאולי כדאי שאביא חלק מהם על מנת שתוכלו להתרשם הן מהעובדות והן מהטענות המשפטיות, בעיקר כדי לראות את הצבע, איזה עניין יש בתחום הפלילי וכמה המציאות באמת עולה על כל דמיון. אז בואו נתחיל ככה בקצרה. טוב, זהו מקרה בו מרשי עמד לדין בגין עבירת רצח על רקע של חוב כספי, בטענה של הקורבן כי אחיינו של הנאשם חייב 200 ש"ח. כן, בסופו של דבר הושתו על הנאשם 12 שנות מאסר במקום מאסר עולם, לאחר שהגעתי להסדר עם הפרקליטות וסעיף הרצח הומר להריגה בלבד. כן, זהו תיק כזוי נוסף שבו הצגתי של אישה שדקרה וגרמה לפציעות לא פשוטות לביתה ולבעלה. בית המשפט השית עונש מאסר בין 7 חודשים לצד הליכי שיקום. תיק שאנחנו לא זוכים לראות מדי יום ביומו, אומרים שאנחנו חיים בעידן קשה, אז הנה עשרות שנים אחורה ואירועים פשוט תיק קשים לא פחות. זהו תיק שבו הוגשה בקשה למעצרם של המשיבים, לקוחותיי ולקוחותיו של עורך דין מוכשר נוסף, בו הוגש כתב אישום שייחס למרשי עבירות של קשר פשע, נשיאת נשק והחזקת סכין. המטרה בגדול הייתה לעלות לירושלים על מנת לחסל את ראש הכנופיה הירושלמית דאז. כן, זהו תיק, כבר משנת 2009, זה תיק שבו הצגתי את חלק מהנאשמים בפרשת הסחר בין אנשים הכי גדולה שהייתה אי פעם במדינת ישראל. כן, תיק לא פשוט בכלל. פה הצגתי, כפי שאתם יכולים לראות, הצגתי נאשם במעשים מיניים, בתקיפה מינית של 3 ילדים, והסברתי שמדובר באזרח ותיק, זקן. בסופו של דבר בית משפט הסכים לשחררו, המשפחה התנגדה, ולכן בסופו של דבר הוא לא שוחרר. כן, זה תיק משנת 2014, בו הפרקליטות הגישה כתב אישום, מבלי לעמוד על חובתה על ידי את הנאשם בדבר כוונתה להגיש כתב אישום. אם הייתי מנהל במשפט, סביר להניח שהנאשם היה זוכה תחת מחאות כבוד ומכופלות לעונש של שנים רבות בגין פציעה מאוד חמורה, אבל הצלחתי לבטל את כתב האישום. בוא נראה מה זה. כן, פה זה תיק של וטרינר שהתבלבל כנראה בין חיה לבין נערה. וטרינר שהצגתי אחרי שהזהירו את הציבור לחיפ צבאי, כי קיים, אתם יכולים לראות, משטרת חיפה הזהירה את הציבור מפני אנס סדרתי. בסופו של דבר הוא נעצר כשהוגשה אותה תלונה למשטרה. כאן אתם יכולים לראות סנגורו של חשוד, עורך דין רונן בנדל. כן, מזכיר לנשכחות, תיקים מאוד מעניינים. זה תיק של אישה שהצגתי, נאשמת בתיק שניסתה לרצוח את בעלה באמצעות עוגות מורעלות. הוא לא האמין עד כמה היא שונאת אותו, אתם יכולים לראות, כנראה לא שנאה אותי, כמובן שהיא הכחישה את הדברים, ואני הצגתי אותה בתיק, הנה באמצעות, יכולים לראות פה באמצעות עורך דין רונן בנדל, כן. זה היה תיק מצחיק, תחשבו אישה שמנסה לרצוח את בעלה, להרעיל אותו, כאילו אנחנו חיים בעידנים ישנים. כן, פה דובר בנאשם, מה שמצחיקה בסיפור זה שהוא בעצמו ביקש, אתם יכולים לראות, אם היה תוקף את הילדים והיה מבקש בעצמו לגזור על 100 שנות מאסר, לי הייתה בעיה עם המבירה הזו, לא הייתי ערוך לכך, כי ברור היה לי שהוא יורשע, וניסיתי להגיע להסדר, קיבל עונש לא פשוט. כבוד השופט ג'ובראן זכרו לברכה היה בראש ההרכב, אתם יכולים לראות פה מאסר ממושך, מנגד דרש הסניגור, לא דרשתי, ביקשתי, להשית עליו משקל יותר. הרבה תיקי רצח היו לי, איפה זה, כן. אז זה אחד מתיקי הרצח הקשים שניהלתי, פחות עניינה אותי התוצאה, אלא הסיבה אחרי הכל עם סניגור, בחור בן 21 שהוא עמד לדין בגין רצח וניסיון לרצח. מאחר אתם יכולים לראות פה, מקסים קמרה, הנאשם, ביקש מהקורבן 25 שקלים כדי לקנות מנת סם. מי שהקורבן התנגד, ניסה לרצוח את אשתו ורצח את בן זוגה. פה, כן, זהו עוד תיק מוזר, בחורה צעירה שטיפלה באיש קשיש והקטע אותו באמצעות מקל ההליכה שלו. היא טענה שהוא התחיל לגעת בה, בסופו של דבר היא הקטע אותו כל כך קשה עד שהוא נפח את נשמתו. כן, היה סיפור לא קל בכלל, אתם יכולים לראות את הצבע והגוון שיש בסיפורים הללו. להאריך את מעצרה. כן, אני הצגתי אותה, כן, פה אפשר לראות האירוע הקשה, סיפרה בזמן שהחזירה הנאשמת את האירוע הקשה באמצעותי, באמצעות עורך דין רונן בנדל. כן, זהו תיק מעניין. זהו תיק של זיוף